טוב, רבותיי, בסעדה דשמיא. על קדוש ונורא. כיף להיות פה, מושב זכאי. אך, אווירה חמימה. תענוג. רציתי לדבר איתכם היום, אמרתי על מה אני אדבר. יש פה ברוך השם, תורה, כל השנה. יום שכולו תורה, יום העצמאות, יום העצמות, שעה באב. ברוך השם. כן. מי רצון? כן. שיהיה לי לא נשמעתי, אייל מבורך, בן? מרדכי בן שימי, בעזרת השם. ברוך השם, תנחם בגן עדן, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. אז באמת, אמרתי מה נדבר, מה עם ישראל באמת הכי צריך בתקופה הזאת, רבותיי, שאנחנו נמצאים באמת בתקופה שהיא קשה לכולם. אז אמרתי בסעדה דשמיא, נדבר קצת בעניין של אמונה וביטחון. מה אפשר באמת להפיק מכל הנושא הזה של אמונה וביטחון, שזה נושא שכל יהודי חייב ללמוד אותו. ושתדעו שבאמת אפשר ללמוד הלכה ואפשר ללמוד גמרא וזה מצוין וצריך, חייב ללמוד את הדברים האלה. אבל רבנו בחיי כותב בחובות הלבבות שהוא ראה לאדם הדבר הכי נצרך זה הביטחון על המתברך. מה זה הכי נצרך? בן אדם בא לפה לעולם 70-80 שנה, הדבר הכי נצרך אמונה וביטחון. איפה התורה? איפה הגמרות? איפה השס? איפה הפוסקים? איפה ההלכות? איפה הרמב״ם? איפה הרמב״ן? איפה כל זה? איפה הזוהר הקדוש? רבי שמעון בר יוחאי. מה הדבר הכי נצרך? זה אמונה וביטחון. היי. אז באמת, הרב ארוש כותב בספר שלו, שכל פעם שקורה לאדם דבר לא לפי רצונו, הוא צריך להקדים את האמונה לשכל. מה זה אומר את האמונה לשכל? הרי כתוב שאם איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה, נכון? אז לכאורה זה חידוש של הרב ארוש. אז הוא כותב פה בשם רבי נחמן, שבאמת שאיפה שהשכל נגמר מתחילה האמונה. אבל הרב ארוש ליטה מחדש, הוא אומר שהאמונה צריכה תמיד להיות בראש המחשבה. לפי שהאדם מתחיל להשתמש בשכל, לפני שהוא מתחיל להשתמש בשכל, ולהבין מה שהוא מבין ולהגיע למסקנות כאלה ואחרות, ולהאשים את כל העולם. הרי מה קורה? יש רגש ויש שכל. אם אני עכשיו אשתמש בשכל שלי, מה יקרה לי? אני אתחיל להתפלפל. רגע, ולמה הוא לא בא לחתונה? ורגע, ואני הזמנתי אותו. ולמה היא לא מתקשרת, השטחנית? היא הבטיחה שידוך לבן שלי, מה קורה פה? אתה מפעיל את השכל. אתה לא באמונה. אתה בשכל. אז פה הרב הראש אומר הפוך, לפני שהשכל ישתלט עליך, תהיה בו מולה, יזרוק את השכל. בגלל זה רבי נחמן אומר את זה. זרוק את השכל. ברגע שבן אדם זורק את השכל, זורק את המחשבה, הוא מקצר את התהליכים לבורא עולם. ממש מקצר את התהליכים לבורא עולם. ובואו תראו סיפור מדהים שסיפר לי הרב סניר גוויטה. איזה סיפור מדהים. מסופר על הרב רבי ראובן קרלינשטיין. הוא היה חי פה לפני 11 שנה, הוא נפטר משהו כזה. צדיק יסוד עולם, יש לו את הספרים חיי ראובן על התורה, צדיק יסוד עולם. לפני 40 שנה, הלך לרופא, עשה בדיקות, ורבותיי, גילו לו, יש לו בעיה עם הכליה, הוא חייב השתלת כליה, דחוף. אז היה איזה גביר שהיה מאוד מאוד אוהב את הרב, מאוד מעריך אותו ככה, באמת מעריך אותו. אמר לו, תשמע, יש לי מישהו, פרופסור בארצות הברית בניו יורק, אני מטיס אותך לשם, תוך שבועיים, שלוש חודש, יש לך כליה חדשה, מה שנקרא, אוברול. טוב, רבותיי, הטיס אותו לחוץ לארץ, עכשיו שם זה לא כמו היום, אתה הולך חוזר, אתה טס, לוקח זמן, אתה משתקע. רבותיי, הוא יושב בבית חולים, מאושפז שנתיים, ולא מוצא כליה, לא מוצא תורם, לא מוצא כלום. הגביר כבר לא היה לו נעים. הוא אמר, תשמע,
כבוד הרב, אתה פה כבר שנתיים. מסכן, אתה סובל. עם הכליה, לא בלי כליה, אין תורה, אין מצוות, אין מעשים טובים, אין זיכוי הרבים. אין לבוא למושב בן זכאי לתת שיעור. איפה כל זה יהיה? אמרו, תשמע, יש לי פרופסור מומחה בסן פרנסיסקו. זה 6 שעות טיסה. ניסה לשם והשם יעזור. טוב, הם נסו לשם. עכשיו, אשתו של הגביר אומרת, לא, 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 הרב לא זז מניו יורק. הוא לא זז מניו יורק, ממש לא. אז היא אומרת לו, הוא אומר לה, למה? מה קרה? לא, תקשיב, שם בארצות הברית יש תור, זה לפי תור. אתה נכנס לרשימת המתנה. עכשיו, מה קורה? אתה ברשימת המתנה. אם מצאו לך כליה, יש 3 שעות להשיג אותך. אם לא השיגו אותך תוך 3 שעות, עוברים לאבא בתור. לא השיגו תוך 3 שעות, עוברים לאבא בתור. ככה הלאה. מה? הוא יסתכן, 6 שעות נהיה בנתק, ואם יהיה כליה ויעבור... מה, תקשיבי, הרב פה 2 שנים, למה דווקא עכשיו? עכשיו, דווקא עכשיו. יהיה לו 3 שעות, הכל בסדר. איך שאני מגיע למלון מבטיח, אשתי היקרה, מרים לך טלפון. טוב, טסו בטיסת לילה לסן פרנסיסקו, 6 שעות. הם טסים ובאים, מגיעים לשם הרבותיים. איך שהם נוחתים שם, היו עייפים, ממש תשושים. עכשיו לא היה וואטסאפ. לשלוח טלפון, ערה, 2 קווים, לא היה. שם זה לרדת ללובי, לחייג, ומקשר אותך, מה מקשר, וכו'. לא היה לו כוח, אמר, טוב, בבוקר, מה יקרה? 6 בבוקר, הגיעו ב3, הלכו לישון, 6 בבוקר דופקים לו בדלת, חזק. מה קרה? רואה 3 ג'אברים כאלה, אתה, גביר משה, כן, מה קרה? אשתך דחוף, רוצה אותך למטה. מה קרה? יורדת למטה, רבותיי. מתחילה... מה אתה, ולמה אתה לא עונה, ואמרת, וזה, ותשמע, ותתתה. מה קרה? דברי, מה קרה? תשמע, מצאו לרב 2 כליות. 2 כליות! מה את אומרת? איפה אנחנו עומדים? תשמע, בגלל שזה 6 שעות, הכליה הראשונה מצאו את הבן אדם, ואיפה אנחנו עומדים בכליה השנייה? יש לנו 15 דקות הבדל. התקשר, עשה טלפונים לרופאים, עניינים, הפך עולמות, כפו תאומות, ירדו למעלה, מה זה? הגיע לרופא, אומר לו, תם הטקס. עברנו הלאה. איי, הגביר משה הזה במפח נפש, בלובי מסתובב. הוא לא יכול לעלות למעלה. הוא לא יכול לעלות למעלה. איך יספר לרב עכשיו? 2 ימים, הרב יושב שוכב במושפז, 6 שעות טיסה. מה הסיכוי? 6 שעות טיסה לסן פרנסיסקו. מצאו 2 קהילות בדיוק, 3 שעות, 3 שעות, עברו לבבא תור. כבר סגרו עם 2 אחרים. טוב, הרב עלה אחרי שהוא נרגע קצת. עלה לחדר, אז הרב קרנשטיין קולט עליו, אומר לו, תגיד לי, מה אתה הפרצוף הזה? מה יום יומיים? מה קרה? דבר, דבר, אתה לא נראה לי, לא נראה לי ככה 100. אמר, לא, הכל בסדר, הכל בסדר, ניסה לשכנע אותו, אומר לו, טוב, בוא נצא לסיבוב. יצאו לסיבוב, נסעו באוטו, עצרו באיזה מקום, עשו עצירה, שתו מים, לקחו קפה, והוא אמר לו, תשמע, אני לא יודע איך להגיד לך את זה הרב, אבל אני חייב, אין לי ברירה, אתה כבר עלית עליי. מצאו לרב 2 כליות. אבל לצערי הרב, כבר קבעו עם 2 אנשים אחרים. ואני מצטער כבוד הרב, אני מאוד מאוד מצטער. אני לא יודע מה לעשות. תקשיבו טוב רבותיי, מה זה אמונה וביטחון. הרב שמע את זה, התחיל לקפוץ ברחוב. התחיל לקפוץ, מזמור לתודה, הריעו לשם כל הארץ, הביאו את השם בשמחה, לקח אותו, התחיל לשיר איתו, לה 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 לה, הרב, אתה בטוח? כן, כן, לה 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 לה, אומה, לה לה לה, הושיע את ה... חשבו שהרב קצת השתבש, אולי הוא לקח סמים, נטף, ושחלת וחלבונה, מה קורה פה? מה קורה פה? מתקשר לאשתו, כבוד הרבנית, מצאו לי כליה ולא השתילו לי אותה, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו, עושים הילולה, עושים שמחה, עושים... לא לקחת את זה כאילו כמה צעדים יותר מדי, כאילו מה קרה? מה הצעקתה? יש לקחת באהבה. אבל פה, זו סיטואציה לא פשוטה, זה בריאות, זה לא כמו היום שמשתילים. זה לא טכנולוגיה של היום, זה 40 שנה. זה לחכות במפח נפש, רבותיי, זה לא פשוט. אז באמת, אחרי שהרב שמח, והגביר היה לו מוזר מאוד שהוא שמח, המשיכו הלאה. נשאר בסן פרנסיסקו, ברוך השם, אחרי 3 חודשים מצאו לו כליה, השתבח שמו לעד, הכל בסדר. חזר לארץ, חי עם הכליה הזאת 30 שנה. עכשיו, הגביר משה הזה לא היה כל כך רגוע.
הוא אמר, רגע, אם הוא חי 30 שנה, אני חייב לדעת מה קרה עם הקהיליות האלה שמתאימות לרב. בוא נראה. הפעיל קשרים כמו שהיה לו עם הפרופסור ההוא, בדקו את הארכיונים של הבית חולים, ומה מצאו רבותיי? ששתי אלה הגויים, השתילו לשתי גויים קהיליה, שתי הגויים האלה, הקהיליה הכל עבר בהצלחה, אבל אחרי שבועיים שתי הגויים נפטרו. מתו! הלכו לבית העולמם, הקהיליה עשתה להם זיהומים, הידרדרו ומתו. עכשיו אתם מבינים? איזה כוח היו לצדיקים. כמה כוח שאתה אומר, אתה זורק את השכל. אתה לא מבין. אתה בחול. אתה שנתיים ימים מסתובב בין רופא לבדיקות, בין בדיקות ללחץ דם, במדדים, בעניינים, טטטי, טטטה. לא מוצא מנוח. יונה לא מצא מנוח. ובכל זאת, לא איבדתי את השמחה. לא איבדתי את האמונה. כי ברגע שאני מאבד את האמונה, אני מאבד הכל, רבותיי. זה לא קלישאה, זה אמת. כי אם אדם יכול לעשות את זה בדרך ארוכה של להתקצב, ללכת לבית משפט, יכול להיות שהוא יזכה, ולהתמרמר, ולכעוס, ולהתעצבן. פעם אחדות שלי היה באיזה שיעור של אמונה, של מרב אחר. והוא מאוד התחזק מהשיעור הזה. דוד שלי התקשר לאותו רב, אומר לו, כבוד הרב, ככה מבטא מרוקאי, כבוד הרב, תשמע, אני כבר 15 שנה במשפטים עם אח שלי, ועכשיו שאני שמעתי את השיעור הזה של האמונה, הנה, אני קורא את המסמכים, הוא שומע בטלפון, אין יותר, לא בתי משפט. רבותיי, היה לו ספרייה. ספרייה לא של קודש, ספרייה של בתי משפט. נגד אח שלו, נגד מי? נגד ערבי, נגד זר, מי? אני שמעתי את זה, לא רוצה כלום, לא רוצה ירושה, לא רוצה. אנשים מבינים. 70, 80 שנה אדם חי פה. אז באמת, כמו שבאמת אנשים, אנחנו מבינים שהאמונה היא חיינו ואורך ימינו, זה באמת להחזיק באמונה. ובאמת, גם התנאים הקדושים, אומרת הגמרא במגילה דף כוח, איזה כוח יש לדף הזה, אומרת הגמרא, אני אקריא לכם, מסברת הגמרא על רבי נחוניה בן הקנה. שאלו אותו תלמידיו, רבנו, מה ארחת הימים? מה זכית שארחת הימים? אמר להם, מימי לא נכבדתי בכלון חבריי. חברי, סליחה. זאת אומרת, לא עשיתי שום פעולה, שימו לב, תראו איזה דרגה, שום פעולה שחבר ייתן לי כבוד. אנחנו קונים אוטו חדש, קונים חליפה חדשה, קונים איזה נעל חדשה, תראה איך, מה אתה אומר, יפה, לא יפה, תראה. הוא אומר, בחיים לא התגעתי על חבר שלי. תמיד גידלתי אותו ורוממתי אותו ואני השפלתי את עצמי. ומה עוד? ולא עלתה על מיטתי כללת חבריי. חברי, דאגתי לפייס אותו מיד, ולפני שהלכתי לישון, דאגתי שאין בליבו תינה עליי. ומה עוד? ותרן הייתי בממוני. לא הכבדתי על מי שלא ישילם לי. לא משנה. לא שילמו את זה, לא נורא. יש לך חוב פה, שטויות, הכל משמיים. תראו מה זה תנה. תנה מחיי מתים. מה מעניין בשמיים? מה האריכות ימים? לא הספרים שלו, לא הישיבה שלו, לא התלמידים שהוא העמיד, לא הספרים שהוא כתב. מה, אז למה יש לנו ספרים? למה אנחנו לומדים? בשביל מה? להיות תנה. ומה להגיד? למה ארכת הימים? כי חיבדתי את חבר שלי. יכול להיות. זה לא מתפס בשכל, רבותיי. אנחנו לומדים כדי להעמיד תלמידים הרבה ולזכות את הרבים ולחיות מתים כמו תנה. אבל מה מעניין בשמיים? מידות. מידות. ברגע שאדם מתגבר על המידות שלו והוא ידע שקיים חיינו ואורך ימינו, המידות האלה הם אלה שהביאו אותה לעולם הבא. נכון, הגמרות זה טוב, בשעה זה טוב, ופוסקים זה טוב, זה מעולה, זה חייב. אי אפשר בלי זה. אבל זה לא העיקר. הגמרא אומרת, העולם הזה עולה, דומה להילולה. הילולה דמה. אכול ושתו, אכול ושתו, כי מחר נמות. איזה כיף בהילולה. בא בן אדם, שם עטפה. ראיתם פעם מישהו באירוע, אולם אירועים לא נהנה? עם פרצוף. נהנים כולם. אוכלים מהסלטים מהבופה, אחרי זה יושבים, יש דג, תענוג, סלטים עוד פעם,
עוד פעם לחם. אבל מה העיקר של האירוע? מה העיקר של האירוע? איזה מנה? מנה עיקרית. קינוח לא, קינוח לא. מי שבא בסוף זה בעיה, אחר כך קינוח. אבל העיקר, המנה העיקרית, אני באתי לאולם, נכון, אכלתי קצת סיגרים, קצת פסטלים, אכלתי קצת דג, אבל מה מעניין אותי? מעניין אותי הסטייק? מעניין אותי הפרגית? זה העיקר. התורה, המצוות, השבת, התפילין, זה רק סלטים. זה עוזר לנו להגיע לתכלית. זה נותן לנו את האפשרות להגיע לעיקר, שהעיקר זה המידות. אז באמת, היום דיבר איתי איזה מישהו, ריגש אותי מאוד. ברשותכם אני אברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ואני אברך ככה גם בבית. דיבר לי איזה קבלן אחד של איתום. תקשיבו סיפור. הוא מאוד מקורב, הוא גר בנהריה, הוא מאוד מקורב לרבי דוד אבו חצרה, שליטה. והוא לא עושה צעד בלי רבי דוד. הוא בן אדם לא שומר תורה ומצוות, לא בא בית כנסת, לא יותר מדי כאילו, לא דתי, בוא נגיד, לא, אין לו אורח חיים דתי. טוב, הוא מספר לי היום, שהיה לו מלא עבודות, והוא עובד עם העירייה, והוא עובד עם קבלנים, וכל הקולטים שם בגבול, ואמרו לו, תשמע, אל תעבוד בחול המועד. מה אכפת לך? תהנה, חול המועד סוכות, תלך, תבלה, עזוב אותך, תדחה עבודות. הקשיב להם, הקשיב לחכמים. דחה את העבודות, דחה את הכל. הגיע אחרי חול המועד, את המלחמה, 7 באוקטובר. פתאום הוא רואה שאף אחד לא רוצה לעבוד, כולם ברחו. זה שהוא סגר איתו, הלך לדרום, זאת שהוא סגרה איתה, טסה לאחותה למרכז. אף אחד לא עבד, שבוע, שבועיים. הוא גם אמר, מה זה, מה קורה פה? כל הפרנסה, כל הדברים שעבדתי, אבל מה? אני מחזיק באמונה. כך הוא דיבר. כך הוא דיבר איתי היום, היום בצהריים דיבר איתי. טוב, הלך לרבי דוד. רבי דוד אומר לו, אתה לא זז לאף מקום. ברכה והצלחה. ככה. רבותיי, עבר שבוע. הקשיב לרב. הוא כבר היה עם מה שנקרא, עם כל המזוודות, לנסוע לאלת. ההורים שלו, המשפחה שלו התבאסה, והילדים שלו וזה וכולי. אמר להם, אני מקשיב לרב. אני הולך באמונה. אמונת חכמים. רבותיי, עובר השבת, הוא לא טס לאלת. יום ראשון מתקשרים אליו מהעירייה, אומרים לו, תשמע, כל המקלטים שלנו יש להם בעיות, אתה חייב לעשות איתום וזה, בוא תטפל בכל המקלטים של העיר. קיבל כפול כפליים. למה? הלך בתמימות. אין לי פרנסה, זה מהשם. יש לי פרנסה, זה גם השם. כי ככה השם רוצה. אם אני יודע שלא יהיה לי פרנסה, אז הכי טוב לי עכשיו, כרגע, בנקודה הזאת. אם אדם יאמין ככה, רבותיי, הוא יראה ישועות מעל הטבע. הוא לא יאמין בכלל בשכל שיכול להיות דבר כזה. לא הגיוני. אז באמת, זה מביא אותנו לפרשה שלנו, יתרו. יתרו חותן מדיין. מה הוא זכה? שיהיה פרשה כשלמה על שמו, ועוד איזה פרשה? מתן תורה. לא פחות ולא יותר. למה? חשבתי בסעת הדשמיה. נכון, שומע, רשי אומר, 7 שמות, כולם מכירים את הכל. הוא שמע ובא, הוא עשה גם פעולה. אבל מה המהות? עד כדי כך לקבל פרשה, ועוד איזה פרשה? שהזוהר כותב, שמי שקונה פרשת יתרו זוכה לבריאות איתנה. עלייה של יתרו, בריאות איתנה. כל השנה היה לו בריאות, מובטח לו. אז באמת מה העניין של הפרשה? למה הוא קיבל את זה? רבותיי, מי ששומע ומקשיב, קשיבו טוב, זה יסוד. מתקדם בעבודת השם תמיד. מי שאותם את ליבו, את אוזניו, סליחה, ואחרי זה את ליבו, אז הוא לא שומע, הוא לא מקשיב, הוא כל החיים שלו אותו דבר. 20 שנה אותו בן אדם. לא מתקדם לאף מקום. מנחה, שחרית, ערבית, זה חוק ישראל, תהילים, זה מצוין, זה טוב. ההתקדמות היא בתורה ומצוות ובמעשים טובים. לא סתם התקדמות. אף אחד לא רוצה סתם התקדמות.
אנחנו רוצים להתקדם לעבר המטרה, כמו שאמרנו, למנה העיקרית, לעבודה על המידות. איך אנחנו נתקדם? ברגע שאנחנו שומעים, שמה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. ברגע שאדם שומע, הוא מפנים ללב, אתה אומר את זה פעמיים ביום בקריאת שמע, בוקר וערב, והיה עם שמוע, תשמעו, למה פעמיים? והיה עם שמוע מספיק. למה תשמעו את מצוותיי, אשר אנוכי מצווה אתכם, היום, היום לעשותם, מחר לקבל ספר, לא לחכות. שמעת משהו, הגיע לך מצווה לידך, אל תחמיץ אותה, קבל. קח אותה, אל תחמיץ אותה. פעם איזה מישהו עלה, נפטר לבית עולמו, גיל 80 פלוס. עולה לשמיים, שומע מלאכים צועקים, חמץ או מצא, חמץ או מצא, חמץ או... עולה עוד כיתות, נו תענה, חמץ או מצא, חמץ... מה זה? מה זה חמץ או מצא? מצא. עולה עוד כיתות, עוד כיתות, לא הבין, הגיע עד כיסא הכבוד. אומר לו, למה אתה מטריח אותי לענות להם על השאלה שלך? תענה להם, חמץ או מצא. אומר לו, בורא עולם מכילה, אני לא יודע מה אתה מדבר. אומר לו, החמצת את החיים או מיצית אותם? אם אתה חמץ, אז החמצת את החיים. אבל אם אתה מצא, מיצית אותם. אתה יכול למצות את החיים. איך אתה ממצא את החיים? מה המטרה? איך נדע? קודם כל, תתחיל לעבוד על הרוגז שלך. כותב פה הרב אמרמי, יש לו על התורה, על הליקוטי מוהר"ן, כי אל תהרוג. שימו למה הוא אומר פה. הוא אומר פה, וסרתם ועבדתם. חיסרון האמונה מוליד רגז. רוגז, סליחה. ומאיפה מגיע הרוגז? מחסרון אמונה. שנאמר, וסרתם ועבדתם אלוקים אחרים. וחרה, אף השם. אם כן, מאיפה מגיע חרון אף השם? מחסרון אמונה. שהאדם שר מהאמונה. הרי מה האמונה אומרת? שכל המאורעות שלך זה השם יתברך עשה לך אותם. כשאדם שר מזאת הידיעה, הוא כועס על הביטוח הלאומי, למה לא מעבירים לו את הקצבה? איזה רשעים ההורים? כמה זמן אפשר לחכות? הבאתם להם את כל המסמכים, עוד מסמר ועוד מסמר ועוד קבלה ועוד קבלה. מה קורה פה? אבל אם הוא יקבל באמונה, גם בלי מסמכים יאשרו לו את הקצבה. ואני מכיר אנשים כאלה שמקבלים באמונה בלי מסמכים. אני אומר לכם, בלי מסמכים יאשרו לו קצבה. לא יודע איך הם עשו את זה. אתה ברוגז סרת מהאמונה. אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לך עכשיו את הכסף. לא רוצה. מה אמרנו? אם הוא לא רוצה, זה הכי טוב לי עכשיו. זה הנקודה. פה, בשביל הדקה הזאת, נבראתי עכשיו שלא טוב לי. שזה הכי טוב לי, סליחה. סרת מהאמונה וגרמת חרון אף השם. וכשנהיה חרון אף השם, נהיה הסתרת פנים. היי, השם ירחם. פתאום הכל חשוך. הכל שחור. שימו לב, בשתי הפרשיות שלנו, בוא, מה יש שם? איזה מכות? בכורות? הרבה ו... אז רגע, בוא זה ב', זה בכורות, א' זה הרבה, איפה החושך? לא רואים, יפה. אז באמת, אחרי המכות האלה, חושך, בכורות, כל הבכורות, גם בחושך, הרבה, גם חושך, אתה מכסה את זה, הכל חושך, שימו, כל מכה היא חושך. זה בעצם המכה כביכול... בכורות והרבה, אבל היא גם חשוכה. הרבה, אתה לא רואה כלום. בכורות גם, ראו רק את ה... את ה... נו, לא, רק המצרים נהרגו. וחושך זה חושך. אחרי החושך, מה קרה? הגיע אור. היה? בשלח. אז ישיר משה, את השירה הזאת, שירים, ריקודים. ברוך השם נפתח הים, לא נקצר בזה. ואחרי שהפרשה שלנו, יתרו קבלת התורה. זאת אומרת, רק על ידי ניגונים ומחיית כף, נמתקים כל הדינים. שימו לב. על ידי מחיית כף וריקודים, הרבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, נמתקים כל הדינים, משפטים י'. נמתקים כל הדינים. זאת אומרת, יש דין, רבותיי. יש דין. נגזר על האדם עכשיו, לא עלינו ולא עליכם, ולא על אף אחד מישראל, אירוע מוחי. זה דין, מה לעשות? אבל מה קרה? במקום שהוא ימות, הקדוש ברוך הוא העביר את זה מעליו, ריפא אותו, נשאר עם האירוע המוחי, אבל הוא חי. הגזרה נגזרה, אבל נמתקה הגלולה. התא הזה תטעים.
אם היה פה נס קפה, בטח אתם מכירים את זה, אבל זה טוב תמיד להגיד את זה. בנס קפה מה אתה עושה? אתה שם מים שהם חמים. קפה שהוא מר. חלב שהוא קר. סוכר שהוא מתוק. ומה אתה מברך על זה? שהכל נהיה בדברו. לא משנה, לבן ושחור, נכון? אשריך אתה, כל הכבוד. אז מה אתם אומרים? שהכל נהיה בדברו. לא משנה, חם לי, קר לי, שחור לי, לבן לי בחיים. הכל, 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 הכל נהיה בדברו. אז באמת, על ידי מחיית קו וריקודים, רואים את זה בפרשות שלנו עכשיו. נמתקים כל הדינים. אז ישיר משה, נפתח היה. השתבח שם. ואחרי זה מעמד הר סיני. למה? מגיע לכם. הייתם בחושך. מגיע לכם בונוס. כן. עוד אומרים בפרשת שמות בכף. ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל. ומה? אשר? שם האלוהים. איפה שהיה ערפל? איפה שחשוך? שם האלוקים. שם האלוקים. אז אומר בעל התניא, שימו לב מה הוא אומר. אך, איזה יופי, זה לשון. הוא אומר, אשר שם האלוקים, מניע היא בחינת ערפל. חושך בא בלשון מניע. ומשה הוא בחינת כל ישראל. הוא ניגש אל הערפל, כי הוא יכול להיות נציג של ישראל. אשר שם האלוקים בא למניע, שבא בעצמה נסתר השם יתברך. שם השם יתברך. איפה שהמניע? איפה שהקושי? איפה שהחושך? איפה שהכדרות? לא על מי מנוחות. עם הספה, עם הספה, קורסת טלוויזיה, עם הרגליים, ככה, יושב ככה בכיף. רק שמה מקבלים מתנות, רבותיי. רק שמה. אז ממשיך פה הרב ואומר, בשמיים מתנהגים איתך בדיוק באותו הצורה. מסירים את הרוגז מהעולם בעקבות עבודה זרה שביטלת. ומביאים רחמנות לעולם. הרב גלזר הצדיק אומר, אם אתה מתרגז ומתעצבן, אתה עובד עבודה זרה. יכול להיות. הזוהר הקדוש אומר את זה בשם אריה הקדוש. איך יכול להיות? מה זה מתרגז עבודה זרה? אז הוא אומר הרב, שאם בן אדם עכשיו מתעצבן, שקרה לו משהו, שפלוני הציק לו, שהוא לקח לו את החנייה, שבא איזה פקח, 8 ודקה שם לו דוח. למה 8 ודקה אתה שם לי דוח? לא, מ8 אסור לחנות. אבל בסדר, תתחשב, דקה. דקה מן הדקה, מה קרה? 8 ודקה אתה שם לי דוח? השם שם לך את הדוח, לא הפקח. הפקח הוא השליח. אז אם אתה מתעצבן, אתה עובד משהו אחר ולא את אלוקים. בגלל זה נחשב עבודה זרה, השם ירחם. אתם מבינים איזה דרגות זאת? זה לפי הקבלה, כן? עוד לא שמה. אבל אני אומר שבן אדם מסיר את הרוגז, נהיה רגוע, נהיה שלב. תראו, אנחנו בני אדם בסופו של דבר. אנחנו לא יכולים כל היום להיות רגועים, אין מה לעשות. אני מדבר, את חטאי אני מזכיר גם. אבל לפחות מ10 פעמים נתרגז 8. גם עשינו משהו, לא? נכון או לא? עשינו משהו, תדעו לכם. אפילו דבר קטן. ראייה אסורה אחת מתוך 10 ראיות, בסדר? עברת, אתה כמו איזה רדאר. הולך ברחוב, כמו איזה מעברר. מה לעשות? פעם אחת אל תסתכל. מה עשית בשמיים? הילולות עשית בשמיים. מפעם אחת. למה? כי עבדת על עצמך. היה לך קשה. זה עבודה. שלא קשה זה לא עבודה. שלא קשה זה לא עבודה. אז אומר פה הרב, יורדת רחמנות לעולם. כשאתה לא מתרגז, אתה מוריד רחמנות לעולם. ועל ידי הרחמנות הזאת מתגלים הצדיקים. שימו לב. מתגלה ליבם שרבותינו אומרים, ליבה לפום לגליה, התגלתה בפה שלהם האמת, והאמת שלהם זורמת ללב שלך. איזה מהלך יפה. אז מה שהם עברו בכיתות והמיתו את עצמם, ותעניות וסיגובים וגלגולי שלג, שימו לב, ותעניות והכל, אתה מקבל את זה בעברה בנקאית. מזומן. עברת זהב. אתה מקבל את זה
דרך הלב שלך, דרך הצדיקים. מה העבודה אבל שלנו, רבותיי? ברוג אזרחם, תזכור. אביא לך ניסיונות של רוגז, אומר השם, ואני רוצה לראות אותך מניח את האכזריות ותופס את הרחמנות. דוגמה. אם לא חייבו לך צ'ק בבנק, 20 שנה אתה בבנק הזה, ואף פעם לא חזר לך צ'ק, אתה מסודר בבנק, מזכורת, מעביר להם, הכל, אשראי, מה שהם רוצים, הלוואות, מה שאתה רוצה. אומרים לך לא, תביא ערבון, תביא ערב, תביא חתימות, תביא עניינים. מה אתה עושה? לא מתביישים. 20 שנה אני איתם, אני עובר לדיסקונט. די, לא רוצה להיות איתם, לא רוצה. אני עובר בנק. זה הרוגז שלך, תפוס אותו. תאמינו, אם הוא יתפוס אותו, קשרו אליו מנהל הבנק, תשמע, השארנו לך חריג בלי ערבויות. ערבויות. למה? כי הוא תפס את הרוגז. אתה לא מאמין, אתה לא רוצה להאמין שזה השם, לא רוצה לקבל את הצ'ק, סרת מהאמונה. ואם סרת אמונה, מהאמונה, אתה מתרגז על הפקידים, על מנהל ההלוואות, מנהל האשראי. אתה הכנסת רוגז לעולם עכשיו, גרמת חרון אף השם. וחרון אף השם זה תגובת שרשרת. נהיים יותר אנשים חולים, הצדיקים מסתדרים, התורה שלנו מתפרסמת. תראו, הפוך כאילו, המפורסמים של השקר מתפרסמים, מה גורם לכל אלה? הרוגז שלך. העצבים שלך. אז באמת שנבין מה זה להתאפק. יש סיפור מאוד יפה, מאוד מרגש, שמעתי, של נער בר מצווה שהתכונן בשקידה 8 חודשים לפני הבר מצווה. שר נפש. אבא שלו אמר לה, הלך לגבאי היקר, רבי אפרים, ואמר לו, תשמע, בפרשת יתרו, יש לי בר מצווה. אני מבקש שתשים אותי. אמר לו, אין בעיה, סגור. שלך. שם אותו. טוב, ההוא התכונן, 5 שנה, 4 חודשים, 3 חודשים. כולו ממש, יודע בעל פה את הפרשה. והנה הגיעה פרשה שלנו, יתרו, באותם ימים. והגבאי נהיה חציל, אדום, צבעים, כחול, ירוק, מה שאתם רוצים. בא לאבא שלו, אומר לו, מכילה, לא שמתי לב, הבאתי עוד חתן היום. והאבא של החתן כבר מאוד מתעצבן. ראה התווכחויות, האבא של הזה, תשמע, אבל אני הייתי פה ראשון, והוא רשם אותי, ואני רשמתי אותו. קם הילד, אמר, אבא, עזוב, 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 אני מוותר, לא רוצה, לא רוצה מחלוקת. מוותר, לא רוצה לקרוא כלום. והוא רצה לקרוא ראשון, ושני, ושלישי, ומפתיר, ו... תן לו קצת עלייה, תשלב, לא. זה הניסיון, חבר'ה. שמשהו לא מסתדר. משהו לא מסתדר, כאילו לא הגיוני. מה, אין לך לב? תן לו עלייה. כך מפתיר, אין בעיה. תן לו עלייה שלישית. זרוק עליו סוכריות. ישמח חתני נעשה לו, מה? למה? לא. יש לו משפחה גדולה, בא, הם מפונים, לא מעננתי, הם אצלי, לא רוצה. אני בצפון, לא רוצה להביא לך רבע עלייה. אפילו לא מוסף. יש לי משפחה גדולה. טוב, הילד שתק, אבא, אמר לו, אבא, בבקשה, אני מתחנן לך, לא רוצה, לא רוצה, הכל טוב, מוותר, מוותר. איזה ילד צדיק, 8 חודשים. אתה יודע מה זה, ברמית דברי, חבר'ה, שתבין, אתה מקבל פה עוד תורה ומצוות. אתה יודע איזה התרגשות עוד בר מצווה, מי שעשה פה בר מצווה לילדים? איזה כיף זה בר מצווה. זה היום הכי מאושר בעולם של בן אדם, שנכנס לעול תורה ומצוות. אמר לו, אבא, אני מוותר. עברו ימים, עברו שנים, הגבאי שכח. זה ששיפץ את הבית כנסת שכח. זה שמחבא את האורות ואת המזגן שכח. האבא שכח, כולם שכחו. אבל אין שכחה לפני כיסא כבודך. עברו 4 שנים. אמא של הילד הזה הובלה לבית חולים, מצב קריטי. נכנסה לבית חולים, וכל פעם הם היו עושים משמרות ביניהם, הילדים וזה. ושבת אחת היה משמרת של הילד הזה, להיות עם אמא שלו במשמרת. טוב, הוא בא לחיפש בית כנסת, פתאום הוא רואה מלא אנשים, מלא מלא חסידים. מה מתברר? הרב שטיינמן בא להתאשפז בבית החולים.
רואה את הרב שטיימן, וואי, מתלהב וזה. רצה להגיע לרב, אז השמשים שלו אומר, אה, ילד, ילד, לאיפה אתה הולך? הרב לא מרגיש טוב. בבקשה, התפללו. מחרת, בא, פעל עם הרב. תרגש מאוד, רצה להגיע לרב. פעלו שחרית. והגיעו לקריאת התורה. הם התחילו לשאול, בעל קורא, בעל קורא, איפה, מה, מו? הילד הזה, בשיא חוצפתו, הרים את היד. אתה בעל קורא? מה? איך אתה, ילד קטן וזה? בית חולים וזה, לא תכננו. טוב, בוא ננסה אותו. הלך לצד, אמר, ראה כמה שורות, אמר, בוא לה, שולט. קראת הפרשה, בלי הפתעות, עם הטעמי, מלרא, מלרא. אז לגריש, סגולתה, סוף פסוק, הכל. היה שם הכל, השתבח שמו. לפני מוסף, פעלו מוסף, סליחה, אחרי מוסף, הרב שטיימן בבודו בעצמו הלך לבעל קורא, לילד הזה. אומר לו, ילד, בוא לפה. הילד התרגש, אמר לו, מה אתה עושה פה? קראת יפה מאוד, חזק וברוך, ישר כוח, אבל מה אתה עושה פה? ילד כזה צעיר, בבית חולים. סיפר לו, אמא שלי, ותשמע, ופה, ושם, וככה, וזה. אומר לו, מה אתה אומר? איזה חדר היא? תה. שלח לו את הפרופסור שלו. מה מסתבר? כל המדדים שלה על הפנים, כל הסיטואציה לא נכונה, הכדורים שנתנו לה, לא, הכדורים מתאימים לדם שלה. בקיצור, החליפו לו את כל הכדורים, החליפו את כל הדם, החליפו את כל הסיטואציה, לחץ דם וזה. וברוך השם, חודשיים, שלושה. מי? ארז דווי? בריאה. לחיים טובים ולשלום. מה, איך יכול להיות ככה? מה? יכול להיות, מה היה פה? מה היה פה? זה היה בדיוק הפרשה של הבר מצווה שלו, פרשת יתרו. יתרו זה מילים, המילים אתם הופכים אותם, ויתור. הוא ויתר. כולם שכחו את הבר מצווה. אבל בורא עולם לא שכח. תוותר. כמו התנא, רבי נחוניה בן הקנה. הייתי ותרן. הייתי ותרן. אתה לא תקפיד על החבר שלך, ולא תקפיד על כל מיני שטויות והאבלים שאנחנו מתעסקים כל היום. תראו את החיילים שלנו, תראו את הגבולות. כמו שהגמרא, מסכת סנהדרין, פ"ט אומרת, ואנשי גבולות יסתובבו מעיר לעיר. הנה, זה קורה עכשיו, בדיוק בתקופה של משיח. אז מה? איפה נלך? מה נעשה? מה נעשה? כל בן אדם שעובד על המידות, רבותיי, אני לא נביא ולא בן נביא, אבל כל בן אדם שעובד על המידות מצליח לחסל עוד מחבל. בח'אן יונס. בידיים שלנו אנחנו מחסלים מחבלים. בידיים. למה? כי היום לא התרגזתי. מישהו חתך אותי בכביש, עשה לי אצבע, לא משנה. לא פתחתי את החלון, נשארתי רגוע. המשכתי לשיר את השיר. המשכתי לשיר. אז בוא נשיר. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שהתגברתי על הכעס שלי. תודה רבה לך, השם יתברך, שהצלחתי לעבוד על מידתי. זה לא סתם. הגמרא בברכות אומרת, דף נ"ד, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. אפילו נוטל את נפשך ובכל מעודיך, ממונך. וכל מידה שאדם מודד, מודדינו בשמיים. גמרא מפורשת, רבותיי. יהי רצון שיהיה חכם בלב קודם. חם בלב, הכל חם. שליהודי יש לו ברן חם בלב, הכל חם. בלי מזגנים, עם מזגנים, זה בסדר. אז באמת, רבותיי, שנבין.
שאנחנו באמת נדע לעבוד על המידות שלנו ולהתגבר על הכעסים ועל התאוות. זה קשה, אנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים. אם היינו מלאכים לא היינו פה. כל אחד צריך לתקן פה איזה משהו. באנו בשליחות, בשליחות של השם יתברך. אז אם אדם עושה שליחותו כמו שצריך, דוד המלך אומר, ימי האדם 70 שנה. אם בגבורות, 80 שנה. פעם חשבתם למה? מה זה אם בגבורות 80 שנה? מישהו יכול להגיד לי? נו, אני אשתה בינתיים תה. אני אגלה לכם. נגזר לאדם לחיות פה בעולם 70 שנה. 70, 50, 90, ממוצע, 80. הממוצע של האדם זה 70 שנה, בסדר? אבל אם ב-70 שנה שהקדוש ברוך הוא מביא אותו לעולם, הוא מתגבר, אז אם בגבורות, קבל בונוס, עוד 10 שנים. אתם חבר'ה צעירים, ברוך השם, אבל המבוגרים שביניכם, תשאלו בן אדם בן 70 פלוס. הוא לא מאמין שהוא חי. 72, אני חי. 73, אני חי. 78, כל יום. 30, אם בגבורות, התגברת, אתה מקבל בונוס. אז רגע, הנה בדיוק, אתה רואה, יש לך רוח הקודש, אשריך. יכול להיות שבן אדם נגזר עליו 90 שנה, אבל קיבל בונוס עוד 10 שנים, כן? זה היה הנקודה פה. לאו דווקא 70, אבל פשוט דוד המלך אומר 70 שנה, אם בגבורות 80, אז באמת. שנבין רבותיי, ושנדע באמת להפנים את זה ללב שלנו, ואם אנחנו נפנים את זה וניקח קצת, אדם גדול נמדד בדברים קטנים. הרב יגן אומר, איך נראים הכוכבים בשמיים? קטנים, נכון? 5 אגורות, 10 אגורות, נכון? נכון רבנו? אבל בשמיים הם גדולים. אם אתה עולה עם חללית, כל גודל של כוכב כמו כדור הארץ. אדם עושה פה דבר קטן, אבל בשמיים זה ענק. זה ענק. זה מתפרס על כל הגלקסיה. כולם רואים. אם... אז ברגע שנבין את היסודות האלה, רבותיי, ניקח את התבונה הזאת ללב שלנו, ננסה לקבל בעזרת השם את הכלים באמת, לפני מתן תורה, שככה נבוא מוכנים. אם אנחנו נעשה את העבודה הזאת אפילו קצת בבית, נתחיל קודם כל בבית, כן? עם האישה, עם הילדים. תפתח את הסניף שלך, אחר כך תתפרס לעוד סניפים, כי יש איזה מין... עניין שאתה, בן אדם עוזר לכל העולם בחוץ, אשתו צריכה ממנו משהו. פעם היה איזה אברך בכולל, מיהר לכולל. אז הוא ראה אישה עם סלים, הוא ברוך השם צדיק, לא מסתכל. הוא ראה אישה עם סלים, אז הוא מתחבט עם עצמו, הוא מתפלפל עם עצמו, לעזור לה, לא לעזור לה, לעזור לה, לא לעזור לה, חסד, לא חסד, לא חסד. אמר, טוב, יאללה, אני אעזור לה. אז אשתו קלטה אותו, אז הוא ככה מתקרב, אומר לה, כן, גברת, רוצה עזרה עם הסלים? אומר לו, נו, שתהיה בריא, תרים כבר את הסלים. אז באתי לעשות חסד, מה קרה? ככה היא מתפרצת עליי, הוא מסתכל, רואה את אשתו. אשתי בריאה, אני ממהר לכולל גם את. אז אתה סלים שם והלך לכולל. אז מה? מה עשית בזה? קודם כל בבית שלך, מילה טובה, לשבת עם הילדים, לשמוח איתם, לשיר איתם, לברך אותם, באמת להיות, להחדיר כל הזמן שמחה, גם אם באדם עצוב, תקשיבו, הרב וולף אומר את זה, בעלי שור. ואדם עכשיו עצוב, היה לו יום קשה, יום קשה בכולל, יום קשה בעבודה, לא היה טנביס, המחשב לא עבד, היה בלגן, היה תקלות, בכולל לא היה משהו טעים, הכל היה מעופש. באת, נכנסת, בא להיכנס הביתה, קשה לך, אתה עם פרצוף. תלך למראה של הלובי, כל לובי יש מראה, תתחיל לעשות חיוכים ככה, להתאמץ על חיוכים, כנס ככה, שלום! אז מישהו אמר, נקבודה רבה, זה לא צבוע? אמר לו, לא, זה לא צבוע. כי אתה מתגבר פה על העצר שלך, על המידות. שלום, מה נשמע ילדים? מה שלומכם? איך אתם מרגישים? שלום אשתי היקרה, ואתה בלב. לא, עשית את זה, התגברת. עשית משהו. בעזרת השם נזכה, ללמוד ולמד, כן יהי רצון, ונאמר אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ברוכים תהיו, בשורות טובות, כל הישועות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעק.